דירה מהממת בשכונה שקטה וטובה, אלכסנדר זייד בקריית חיים מזרחית. השכונה באמת ממש שכונה טובה. והבית, וואו, 120 מטר רבוע. וואו, 2 מרפסות, מרפסת אחת באמת מרווחת. בית מהמם, כניסה די פרטית. סך הכל 4 דיירים בבניין, בניין קטן וכיפי. יש בעצם מדרגות, ואז אנחנו מגיעים לדירה. הנה מנקים ומכינים אותה עבורכם. הדירה יפהפייה. רצפות חדשות. הבית ענק ויפה, עם מזווה. כמו שאתם רואים, שירותים, מקלחת, הכל נקי. חדר שירותים, חדר מקלחת. הנה חדר שפונה למרפסת. וואו, איזה יופי. וגם את החדר הזה הולכים לצבוע. בית פשוט יפה, הבית פשוט שקט, נעים, כיפי. זה החדר שפונה למרפסת הראשונה. וכשאנחנו הולכים קדימה, אז אנחנו בעצם רואים את השירותים ואת המקלחת. מקלחון. והנה עוד חדר שצמוד לחדר השני, שכבר ראינו. הנה הסלון הגדול והמרווח. כיווני האוויר מכל פינה. הנה המטבח המסודר, המשודרג. זה החדר שבעצם ראינו שהוא פונה גם למרפסת הקטנה הזאת. שזה פשוט כיף חלומי. זה מכל כיוון יש לך אוויר ושמש מכל כיוון. ופשוט דירה מוארת וכיפית. והיא גדולה. והנה המטבח. איזה כיף, איזה בית מפנק.